פרק ל"ב: וישבתו שלושת האנשים האלה מענות את איוב, כי הוא צדיק בעיניו. וייחר אף אליהו בן ברך אל הבוזי ממשפחת רם. באיוב חרה אפו על צדקו נפשו מאלוהים. ובשלושת רעב חרה אפו על אשר לא מצאו מענה וירשיעו את איוב. ואליהו חיכה את איוב בדברים, כי זקנים המה ממנו לימים. וירא אליהו כי אין מענה בפי שלושת האנשים, וייחר אפו. ויען אליהו בן ברך אל הבוזי ויאמר, צעיר אני לימים ואתם ישישים, על כן זחלתי ואירא מחוות דעי אתכם. אמרתי, ימים ידברו ורוב שנים יודיעו חוכמה. אכן רוח היא ואנוש ונשמת שדי תבינם. לא רבים יחכמו וזקנים יבינו משפט. לכן אמרתי, שמעה לי אחווה דעי אף אני. הן הוחלתי לדבריכם, אזין עד תבונותיכם, עד תחקרון מילין, ועדיכם את בונן, והנה אין לאיוב מוכיח, עונה אמריו מכם. פן תאמרו, מצאנו חוכמה, אל ידפנו לא איש, ולא ערך אלי מילין, ובאמריכם לא אשיבנו. חטו, לא ענו עוד, העתיקו מהם מילים, והוחלתי כי לא ידברו, כי עמדו, לא ענו עוד. אענה אף אני חלקי, אחווה דעי אף אני, כי מלאתי מילים, הציקתני רוח בטני. הנה בטני כיין לא יפתח, כאובות חדשים יבקח. אדברה וירווח לי, אפתח שפתי ואענה. אל נא אשא פני איש, ואל אדם לא אכנה. כי לא ידעתי אכנה, כמעט יישאני עושני.